בתאריך ה-17/7/95, לאחר 10 חודשי הריון, ב-24 שעות בחדר לידה, הגיח לעולם בן זכר לאיילת ודייוויד גורדון. גיא שמו בישראל. זה הקטון, גיא בן דוד ואיילת, גדול יהיה. אך איש לא ידע כי מדובר בתופעת טבע חסרת תקדים, בפלא מהלך על 2, בכוכב שעוד ידובר אודותיו רבות, ויחרט עמוקות בהיסטוריה של הספורט העולמי. גיא גורדון, תינוק שקט ורגוע, עד הרגע בו רגליו נכנסו לפעולה. כמו מתכת הנדבקת למגנט, נמשכה רגלו לכדור, דבר שנראה בהתחלה כתנועה טבעית לתינוק, הרואה דבר מה מתגלגל, תתגלה כגאוניות נדירה בעתיד. לאחר שהתגלה כמחונן בכדורגל, עבר בקלות מבחנים לפנימיית כדורגל יוקרתית באנגליה הרחוקה. אולם גיא ויתר על לימודיו שם, ונשבע להעלות את הכדורגל הישראלי על המפה. הוא חתם על חוזה עם הפועל תל אביב, ותוך מספר משחקים הובילה לראש הטבלה. אהובה שלי, אדומה שלי, את האור שבחיי, נשמה שלי, על הקבוצה שלי, הפועל תל אביב, משוש חיי. גיא הפך להיות לשם דבר בכדורגל הישראלי. מעריצים שרופים הגיעו לכל משחק. תמונותיו הודפסו באלפים, על יומנים, ארנקים, עיתונים, קריות, חולצות ועוד. תעשייה של ממש. מעריצים התדפקו על דלתות חדר ההלבשה, ומועדוני מעריצים נפתחו בכל עיר. אני חולה עליו, אני שרופה עליו, אני מטורפת עליו, הוא חתיך הורס, הוא שחקן מהמם. אני רואה אותו, אני צועקת, גיא גורדון! ואנחנו משתוללות, אנחנו נכנסות לאקסטאז, אני חולה עליו, חולה על הצורה שלו, חולה על התחת שלו, מתה עליו, כפר עליו. יש לי חולצה שלו עם הסתכלו, ואני כל הזמן הולכת ולא יכולה לפרד ממנו, אני כאילו מרגישה אותו בלב שלי חזק. חולה עליך! חולה עליך, גיא, שרופה על התחת שלך, שרופה על הצורה שלך, גיא! שמו של גיא גורדון הגיע עד לאוזניו של מאמן קבוצת הכדורגל אלכס פרגוסון של מנצ'סטר יונייטד. הוא הגיע לאחד המשחקים בארץ והבין מיד כי נולד פלא ישראלי חדש. תוך יממה הוחתם גיא על חוזה בסך $1 מיליארד לעונה, והחל את מסע הניצחונות בחול. Gets me excited, Manchester United, Manchester United, a bunch of bouncing Busby babes, they deserve to be knighted. If ever they're playing in your town, you must get to that football ground, take a lesson, come to see, football taught by Matt Busby and Manchester United. A bunch of bouncing Busby babes, they deserve to be knighted. They are the greatest team today. במהלך המשחק האחרון של מנצ'סטר נגד צ'לסי, הפקיע כמובן גיא גורדון את גול הניצחון, ובכך הכתיר את קבוצתו לאלופת אירופה. אך אז קרה המהפך. יואו! מרוב שהייתי עסוק בכדורגל, שכחתי לחגוג את הבר מצווה שלי! מיד עלה גיא על המטוס הראשון לישראל, וחזר לשוהם למשפחתו, והחל בהכנות לבר המצווה. ויתן משה את הגלעד למחיר בן מנשה
רבותיי, מה זה? כבר לא תופס את התור, מה זה פה, אשכנוזה? אין ברירה, צריך לעבור לבשר. אני רוצה להודות לכל מי שהגיע לחגוג עמי את הבר מצווה שלי, ובהזדמנות זו אני רוצה להודיע על פרישתי מהכדורגל. תודה לכולכם. שם בתוך מיטה מול קיר ענק כחול, קר וזול, לפעמים אתה נאנח בלי קול, ובכל זאת אמא שם שומרת גם כשאתה גדול, מחליפה לך בגדים, אומרת שאתה מלך הגברים, בשבילה אתה יכול להיות מה שבא לך לראש, מלך החיות או מלך ההרים, אם תטפס אישה קום תהיה כל מה שבא לך, כי בשבילה אתה תמיד מלך העולם. מלך העולם, מלך העולם.